מצווה גדולה לכולנו להתחזק יום יום בשעה שעה. יש שתי נושאים מאוד חשובים. הראשון, אהבת ישראל. אהבה ואחווה, חגבי הסלע מטפלים בנושא הזה, לזכות את הרבים כל הזמן, קדושה ולצניעות כמה שיותר. הצניעות היום, רבותיי, בקיץ הזה, כמה חבל לחזק את זה ולתבוך בזה ולעזור. כתוב בתורה, קדושים תהיו, כתוב בתורה, והצניע לכת עם אלוקיך. רבינו חפץ חיים היה אומר, הדבר היחיד, אוי ואבוי לנו, שכתוב בתורה, שבורא עולם אומר, אני ברוגז איתכם, רק על צניעות. כשחסר קדושה וצניעות בעם ישראל, הפסוק אומר, והיה מחנך קדוש, קדוש, ולא יירא בך ערוות הדבר, ושם מאחריך, שם מאחריך, השם עוזב אותנו, חס ושלום. איפה זה נאמר? על הקדושה ועל הצניעות. כשרויות, כל הבדצים מצוינים. שמיטה, מי שמהדר, אשריו. מי שסומך על יתר המכירה, אשריו. זה בקטנה, כל הדברים האלה. הדבר הגדול והחשוב, חברים יקרים, קדושים תהיו. כל רגע זה מדאורייתא, מה לובשים, איך הולכים, מה, איך מדברים, הכובד ראש, שאדם חייב את זה כל רגע ורגע, דבר גדול מאוד שמביא את השכינה לבית שלנו. כידוע מעשה, עם בבסלי הקדוש, שפעם אחת ביתו יצאה מהחדר, שינה לסלון עם הכותונת שלה, אבל אסור לצאת בכותונת, היא לבשה על זה חלוק ביתי, אבל היה טיפה מהחלוק, יצאה הכותונת הפנימית, הוא עשה אותו עם תענית, בבסלי הקדוש. מה נגיד שעושים לרשות הרבים? כמה צריכים לשמור שלא יהיה צמוד, שלא יהיה בולט, שלא יהיה נראה רחובי, שלא יהיה נראה צעקני ומקושט יותר מדי. אישה צדקת בבית הכי יפה לבעלה, ברחוב הכי צנועה, אשת חיל יראת השם. שלכל עם ישראל ברכה והצלחה וחיים טובים, כבוד שמיים בעולם, כאילו יושב גדול תמיד נזכה, שהפסוק הזה יחזק את כולנו, והיה מחנך קדוש, נזכה תמיד להרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות, אמן ואמן. הרי כל צעקת בני ישראל עולה לפניך.